ביום הכיפורים, רבותיי, ההכנות הן פנימיות. פשט בגדי זהב ולבש בגדי לבן. רבותיי, צריך להוריד את כל בגדי הזהב מעלינו. כל בגדי הזהב, זהב זה עניין של התפארות, עניין של גאווה. להוריד הכל וללבוש בגדי לבן. ידוע שאחינו האשכנזים נוהגים ללבוש, הרבה גם ספרדים כבר בזמן האחרון תפסו במנהג הזה, ללבוש קיטל, את הבגד הלבן הזה ביום הכיפורים, בראש השנה, להראות עניין של הכנעה בגדי לבן. זה כמו תכריכים, להראות שהבן אדם לא שווה כלום. יש דברים שאמר הרב מבריסק, הרב סולובייצ'יק, על אבא שלו, הוא אמר ככה, אבל אנחנו אומרים בראש שנה ויום כיפור, כדלים וחרשים דפקנו דלתך. דלים ורשים? למה אתה אומר על עצמך דל ורש? הוא שואל, דובר שקרים לו יקון נגד עיניי, בא איזה אחד, אני יודע, כיפור חנה בחוץ עם מרצדס של מיליון שקל, יש לו איזה דירה, יש לו בבנק מיליונים, ואומר דלים ורשים. איזה דל ואיזה רש. אתה לא דל ולא רש. אומר הרב סולובייצ'יק, זה הטעות. אתה גם דל וגם רש. דע לך שמה שיש לך, זה מה שהיה לך. מה יהיה לך מכאן ואילך? שום דבר לא בטוח. זאת אומרת, רבותיי, שמה שהיה, זה היה. זה חסד השם. אבל עכשיו עומדים במשפט ולא יודעים מה יהיה בהמשך. אז איך אפשר להיות לשבת בביטחון ולהגיד שלום עלייך נפשי, וחלילה להתפעל באיזה קור רוח, כאילו זה איזה תפילה של ימות השנה, שאפילו בימות השנה הזו שתהיה תפילה, מה שנקרא מן השפה ולחוץ בפי ובשפתיו, כי ודני ויבוא ירחק ממני. אז ביום הקדוש הזה אנחנו נאבד את הראש?